שלום לכולם, שלום תמר. אנחנו שלום. היום נפגשנו לשוחח על הפודקאסט שנקרא התנדבות כתפיסת חיים וחברה. אז קצת להציג את תמר שמואלי, אישה של אנשים, עשייה, תנועה, עוסקת במגוון של תחומים, למדנית, יצירתית, גם שכל, גם רגש, הרבה רגש, נתינה, במקצוע עובדת בתחום השיווק, מלווה תהליכים אישיים וקבוצתיים, מנטורינג, היא גם חברה בוועדי ניהול של עמותות שונות, בת 52, גרה ברעננה, וגילוי נאות, חברה מאוד טובה שלי. שלום תמר. היי נאווה, מה קורה? אמרת לי שהמוטו שלך הוא המשפט Be the change you wish to see in your world, של מהטמה גנדי. הייתי שמחה שתספרי לנו איך זה בא לידי ביטוי בחיים שלך. לאורך כל השנים הציפייה שלי לראות חברה אחרת או לראות דברים שיותר אני רוצה שישתנו או שישתפרו או לשמר אותם, הבנתי שנורא קל לשבת על הגדר ולא לעשות כלום ורק להעביר ביקורת, אבל אם אני רוצה להיות משהו, אני רוצה שיהיה שינוי, אני רוצה שדברים ישתנו, אז אני חייבת להיות חלק מזה, אני חייבת מה שנקרא לרדת למגרש המשחקים ולשחק, כי הכי קל להיות על הטריבונה. אבל החיים הם במגרש לטוב ולרע, וכשהם פחות טובים, אז בוא נזיז אותם, בוא נשנה אותם, בוא נשחק אותם. ואני גם שחקנית קבוצתית, אז זה בכלל מתאים לי להיות על המגרש, ולהיות עם האנשים, ולהיות חלק מאנשים טובים, וממקום, ולהביא את הטוב גם בארץ, גם מחוץ לארץ. יש לנו גם מורשת כעם יהודי שגם מחויב לאנשים אחרים, לראות, לא לראות, כאילו לשים לב לכולם, זה מתחיל מהשומר, לזה שמנקה את הרחוב, לזה שמנקה את המשרדים, וגם לבכירים, כולנו אנשים, תמיד לזכור שכולנו בסופו של דבר אנשים, כולנו רוצים שיחייכו אלינו ויסתכלו עלינו ויראו אותנו, ועם זה אני הולכת, אז אם אני רוצה שהעולם יהיה מחוייך יותר, טוב יותר, אז אתה צריך להיות את זה, לחייך, לדבר, להגיד, לעשות. אז איך זה בא לידי ביטוי בהתנדבויות? איך זה מקושר לזה? וואו, אני חושבת שמגיל, מהתיכון, שקודם כל זה התחיל כהתנדבות כחובה, ואז כזה המשכתי לשחק שחמט, עד היום אני לא יודעת לשחק שחמט, אבל היה לי אז בחור גבר, בבית אבות שהתנדבתי בו, שהתעקש ללמד אותי כל שבוע שחמט, כל שבוע התעצבן איך אני לא מבינה את המהלכים, וזה הלך איתי אחרי זה שהתנדבתי בעמותת משאלת לב שמגשימה חלומות, משאלות לב לילדים שחולים במחלות בעלות סיכון חיים, אני חושבת שהייתי שם כמעט 15 שנה. כל מיני התנדבויות בקורונה, במבצעים הצבאיים לצערנו, לא, אנחנו סיפור, מנטורית ליזמיות צעירות, מנטורית לתרגל שפה, הגעתי לפרויקט, לא, זה תמיד מתגלגל, התרגלתי עברית עם בחורה סטודנטית ערבייה שביקשה לתרגל את העברית שלה. אז הייתי שמה, משלחות לאפריקה, להוביל משלחות לאפריקה, גם זה אני עושה, אני עובדת בוועד מנהל של עמותה שמנגישה טכנולוגיה ותכנות לילדות כבר ביסודי. ודוקים כאלה. רגע, כל כך הרבה דברים. בואי נבחר רגע דבר אחד שתוכלי לספר לנו אותו יותר לעומק, ככה על ההתחלה, כדי להביא אולי את הפרויקט שאת הכי אוהבת או הכי מתחברת אליו. יש לנו ככה איזה 2 דקות לדבר עליו. אני חושבת שאם אני צריכה לבחור פרויקט משמעותי לאורך שנים, דווקא אני אבחר את משאלת לב, ששם נחשפתי שהנתינה היא בכל מגזרי החברה. נכנסתי לבתים של דתיים חרדים בבני ברק, ונכנסתי, פגשתי ילדים מהמגזר הערבי בבתי חולים, ומכל קצוות הארץ. הבנתי ששם אולי זה מה שגיבש לי את הזה, שכולנו אנשים בסופו של דבר, ואנחנו חולים, כולנו חולים, זה לא משנה מה, ושם החשיפה הזאת, הרגישות הזאת, ההבנה שהחברה היא מורכבת מאנשים, ושם הבנתי שצריכים לעשות כמה שיותר. וכולנו צריכים את זה. זה בעצם, מה לב. עושה משאלת לב? מה היא מממשת עבור אנשים חולים? משאלת לב זה סניף הישראלי של מקוויש, זה לילדים עד גיל 18 שחולים במחלות בעלות סיכון חיים,
ויש לה משאלת לב, משאלת כזאת, שאני התנדבתי בלבוא ולהבין מה היה משאלת לב, מה באמת בפנים הם רוצים, זה יכול להיות לפעמים דברים לא וואו, זה לפעמים זה של משהו כמו סלולר או מסך טלוויזיה קטן לחדר, וזה לפעמים גם היה לפגוש, הייתה לי מישהי שרצתה לפגוש את ראש הממשלה, ומישהי שרצתה לפגוש סופרים או זמרים, ולהבין למה היא רוצה, למה זה חשוב לה. וזה להתחבר לילדים, שאף פעם אנחנו עם כל הילדים, פגשתי גם ילדים די 3 ו4 והייתי יורדת לשחק איתם על הרצפה בצעצועים שלהם, הם אומרים שזה מה שהם רוצים, וזה שחקן, או איזה זמר, ואתה מבין את התמימות של הדברים, וגם שומר על התמימות, על הפרופורציות, על הלב, בעיקר לזכור שלכולנו יש לב, וחשוב שהוא יהיה מלא וטוב.